טיל מיד סמוך לאירוע. נזק משמעותי לבית החולים, נזק משמעותי לציוד ותשתיות, בסריקה של קאבה, פגיעה באתר חדרי ניתוח, אשפוז יום במחלקת נשים. Islamic Jihad destroyed a hospital in Gaza when a rocket aimed toward Israel misfired and landed in Gaza. This isn't the first time. While thousands of rockets are fired toward Israel, rockets fail. These failed rocket launches cause mass destruction and the death of countless innocent individuals inside Gaza. סיום השנה של ילדים בעזה בחסות הג'יהאד האיסלאמי. הרפרטואר מדכא למדי, הנה הדיווח של יובל קינג. ברוכים הבאים למסיבת הסיום של ילדי גן טיפוסי בעזה שנערכה בשכונת זייתון בסוף השבוע בחסות הג'יהאד האיסלאמי. המופע האומנותי המושקע, על כך אין חולק, היה בגדר חיקוי אחד לאחד של דרך הטרור הפלסטיני נגד ישראל עד לפרטים הקטנים ביותר. לבושים במדים של הג'יהאד האיסלאמי ואוחזים ברובי צעצוע, הציגו הילדים שלב אחרי שלב פלישה לבסיס של צה"ל. תחילה מפקד החוליה יורה והורג את החייל הישראלי. לאחר מכן הוא מסמן לחבריו להצטרף, ואז פורצים כולם דרך השער. בשלב הבא נלקח חייל ישראלי אחר בשבי לכאורה,